שליטה. יש לנו 3,000 נפש בטריפולי. עלינו להעלותם עד סוף דצמבר. מובטחני שתיענו לקריאתנו למען פגוע במפעל העלייה היקר לנו. יצחק רפאל, ראש מחלקת העלייה. אנחנו שובתים איך שנגיע לחיפה, ועד האונייה ארצה. אני חולה ואינני עובד זה 6 חודשים. אינני יכול לתרום יותר מחצי לירה לקרן הימאים, אבל אני מוכרח לתרום, היות ואני בטוח שאתם צודקים במאבק שלכם. אני פונה לכל הפועלים הבריאים בנשמה ובגוף לתמוך בימאים. קבלו נא את תרומתנו הצנועה, אות לסולידריות איתכם במאבקכם. אנו קבוצת חיילי נחל באנו ארצה באונייה אקסודוס, שחברים שלכם היו בין מוביליה. עמדו במאבק עד הסוף, המוני פועלים אחריכם, קבוצת נחל ממעפילי יציאת אירופה תש"ב. בניו יורק, קשורים לרציף ושובתים. החברה מעלה סברים, מתנגדים בכוח, צוות האונייה יפו. לימאים מטובי בני היישוב ומפלסי נתיבות ים לצי הישראלי. הננו להביע את דעתנו הלוהטת במלחמתם. תהיה תרומתנו זאת ביטוי לסולידריות כנה עם מאבקכם